פה אנחנו רואים טלית צמר תשבץ, דגם תשבץ, שהיא גם פחות מחליקה מהכתפיים בגלל החספוס. טלית עם פסי כסף עדינים, שהיא הרבה חתנים לוקחים אותה, חתונה לבר מצווה. תציינו רק את בהזמנה למי זה מיועד, לבר מצווה, לחתן בר מצווה, לחתן חתונה. יש פה אתרה נחמדה עם הברכה שאומרים בה על הטלית. טלית שרוב החתנים לוקחים, זו הטלית הזאת. טלית צמר כמובן, מהודרת מבחינה הלכתית, מפסי כסף עדינים. כמו שאמרתי, תציינו את בהזמנה, אם זה לחתן בר מצווה או לחתן חתונה. שחתונה זה צריך לקחת יותר גדול קצת. את הגובה של החתן, שנוכל להתאים לו את הטלית בדיוק.